הו, טוב, יאללה, יאללה. יש פה כביש ומפעלים. אני צונח לכיוון המפעלים, איפה שיש את העיגולים האלה, למרות שאני רואה שאנשים צונחים כבר לשם. זה לא יהיה סיבוב קל. אני צונח דווקא למקום קצת שונה ופחות... פחות הגיוני שאנשים יצנחו אליו, אני צונח לאיזה קרוון קטן שיהיה שם. רעיון טוב. עדיף לצנוח באמת למקומות שרוב האנשים לא הולכים. יודע מה, שינוי בתוכנית, אני הולך לכיוון קרה כמה, 4 קרוונים. אני אוותר על המפעלים, ראיתי אנשים צונחים לשם. סכנת חיים שם די כבר. בוא נפתח פה את הדלת. אוקיי, מסתובב. מצ'טה. או, פיסטול. פיסטול זה כבר טוב. בלו, בקפק. עוד איזשהו משהו קטן. או, קסדה. וטישרט. המקום הזה חרוש ולקוח, בוא נגיד. רק תן לי שנייה אחת להתכופף. אני אעשה שרד למה שאני לא ממש צריך. לא, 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 לא. אני לא עושה שרד לקסדה. אפילו שאי אפשר. אוקיי, אני עוד שנייה בקרוונים. הגעתי אל הקרוונים. תן לי להתן שנייה. עכשיו מתחיל לסרוק. תן לי שנייה. הנה. מצאתי רימון, מצאתי תיק, מיליטרי בקפק. בואו, לא שווה אפילו לקחת. לי יש מיליטרי בקפק, מצאתי מצ'טה ואקדח. פיסטול. עוד מחסניות. AR! מצאת AR? בא לי AK, לא AR. עם כל הכבוד. אבל גם AR זה משהו. יש לי את הקסדה של האופנוען, לא של הצבאית. עוד מחסניות ל-AR. אני מצאתי קסדה צבאית. וקסדה צבאית. אז תביא את הקסדה של האופנוע, אתה לא צריך אותה, יש לך קסדה צבאית. שוטגן. אני רץ לכיוון המפעלים האלה, אני לא בטוח שאני אעשה מהלך חכם על זה, אני רץ בגבעות. אני ליד המפעלים בכמה קרוונים כזה. פאק, יריתי בטעות. אומייגאד. לא שמעתי כלום, תכלס, אני כנראה רחוק מדי. אני מקווה שאף אחד לא לידי. נו, תפתח את הדלת. עוד מחסניות. אתה ב-H6, נכון? בטח, לא, G6. אה, G6? אני ב-H6. אז אם אני אמשיך לרוץ ווסט, אז אני אגיע אליך. אני כזה, באזור של המפעלים יש גבעה כזאת, עם קרוונים שם. אוקיי, אוקיי, אני רואה את זה, אני רואה את זה. הנה, עכשיו אני רואה את זה. אני בקרוונים האלה. יש עוד מישהו באזור שלך? אני לא בטוח, אחי. טוב, אז אני מגיע לשם. אם תראה מישהו, אז זה לא שזה אני כנראה. טענתי את השוטגן. איזה צבע החולצה שלך? רגיל. מה זאת אומרת רגיל? החולצה רגילה שיש לך, כחול כזה, כחול כתום. אוקיי, סבבה. אני עם, אתה יודע, עם הקמו. ראיתי את הבוץ. אני צמוד לכביש, אז אני בלחץ. מצאתי. שי, הנה אני. זרקתי לימון, מפגר, אני אומר לך שזה אני. אני לא, אני... קופצתי. רגע, מה המחסניות של ה-AR? אני לא יודע, אבל אני צריך כאלה, כי אין לי ממש... טוב, אני חושב שזה אלה. רגע שנייה. זה מחסניות ל-AR, נכון אחי? כן. ככה הכל. אשים את האקדח שלי בפריימרי. אוקיי. הכל טעון, הכל מוכן. הרגו אותך? לא. ואני מת. דיממתי. יש מישהו. יש אנשים שם בחוץ. רצחו לי את האם אימא. אוי ואבוי לי. אני בקרוון הבא. כן, אני ראיתי את הבן אדם, הוא נכנס ועכשיו לוקח לי את הדברים. טוב, מזל שנתת לי את הכדורים, אבל זה רק 14 כדורים, אני מקווה שאני... נתתי לך רק 14 כדורים? למה לא ביקשתי יותר? היה לי איזה 135. וואי... ושוטגן. למה אתה מתקמצן? לא ידעתי, אני לא מבין כל כך עדיין במדדים פה. הוא עדיין בתוך הקרוון. כן, כן, אני מנסה להתגנב. אתה עם נעליים. בום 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 בום. דד. נייס! סי, קח בוא תחבושות, אתה מדמם, לא? כי אתה מדמם, אחי, אתה מדמם. תיזהר.
אם אתה נכנס, תקשיב גל, כנס לתוך הקרוון הזה ואני אוכל להגיד לך אם מישהו מתקרב. יש לי תחבושת אחת, איך אני משתמש בה? אני עדיין לא בטוח. אתה לוחץ על המקש ימני ו... ויוז. נו. אוקיי, פה. תקשיב, גל, אם לקחת את כל מה שאתה צריך מהבן אדם, כנס לתוך הקרוון בינתיים כשאתה עושה את זה. אז השק שלו נמצא בחוץ, זאת הבעיה. אז כך מהר את הדברים שאתה צריך וכנס, כי אני יכול להגיד לך אם מישהו נכנס לתוך הקרוון. יש לי, אני אקח את השוטגן. אוי, אבל אין לי מספיק מקום להכיל את השוטגן נראה לי. אז אני דרופ למצ'טה. אוקיי. איך אני... אני עדיין מדמם אבל, אני שם לי תחבושת. אז תיקח עוד תחבושות. זה ככה, עד שזה יפסיק דמם. טוב, מה? תעשה שרד לחולצות, לזה, להכל. מה? לא! דמעת עליו מוות. לא שמתי לב שאני מדמם ושמתי לב שזה מאוחר מדי. אני מת מתוך...